טוב, עכשיו אנחנו רוצים לדבר קצת על הקרב על אחוז החסימה. הוא התחמם מאוד בתקופה האחרונה, כי הסיבה הפשוטה שוועדת החוקה של הכנסת, שדנה בכלל במכלול השינויים שקשורים בשינוי שיטת הממשל, החלה לדון בעניין הזה, וגם מדברים על הסכמה בין ראש הממשלה נתניהו לבין שר החוץ אביגדור ליברמן, שהוא גם יושב ראש ישראל ביתנו, על העלאת אחוז החסימה ל3.25%. איתנו בנושא הזה נמצאים שניים, רונן הופמן, אחד ממציעי הצעת החוק, הצעה שלך מדברת על 4%, ומוחמד ברק, יושב ראש חדש, שלום לך. שלום, מתנגד לכל העלה באחוז החסימה. ואתה רואה בה ניסיון מובהק לסכל את הנציגות הערבית בכנסת. עכשיו, אני מבקש ממך להסתכל ימינה ושמאלה לחבריך באופוזיציה, לפחות לאותו כנס שהיה כאן לפני יומיים. כל אותם אנשים שישבו סביבך, בנקודות זמן כאלה ואחרות, תמכו בעלאת אחוז החסימה. אפילו זהבה גלאון, בשנת 99, מרץ לפחות. אז מה, גם הם רוצים לחסל את הנציגות הערבית בכנסת? אתה לא הזמנת אותי כדי לייצג דעתם, אלא כדי לייצג דעתי. אני יודע שיש כאלה שבסיעות האופוזיציה שפעם תמכו ועכשיו הם מתנגדים. אני חושב שההצעה הזו לא נכונה ולא דמוקרטית. מה גם למי שהיו אי אלו ספקות לגבי הכוונות האמיתיות של הצעת החוק, באה ההסכמה בין ליברמן לבין נתניהו על 3.25 כדי פשוט לחשוף את הערבה האמיתית של הצעת החוק. 3.25 זה בערך 4 מנדטים? שזה הגבול מלמעלה של 3 הסיעות שמייצגות האוכלוסייה הערבית. זה העניין. בכל אופן, הם מדברים על משילות, הרי קוראים לזה משילות. הם מדברים על משילות. הבעיה של המשילות היא אותן מפלגות עונה שבאות עם 15 חברי כנסת ואחר כך הן מתעדות גם בכנסות הקודמות וכנראה גם בכנסת הזו. אבל לא מחפים את הסיכון שלך. יכול להיות שאחד הקורבנות הראשונים של הצעת החוק הזו, אם היא תתממש, יהיו חלק ממציעיה. אוקיי. כולל חבר הכנסת הופמן. בוא נאפשר לרונן הופמן להגיב. למה באמת לעשות את זה באופן כזה שמחשבים באמת את השלוש ורבע, 3.25, זה בדיוק יוצא מוחמד ברכה וחבריו, לא, שלא לדבר על בלט, שהם כבר עוד קודם בחוץ, לפי חלק מהצעות הפחותות אפילו. אני אגב מאוד שמח שאנחנו מדברים על הנושא הזה, הוא באמת חם, כי הוא על סדר היום, אבל אני ברשותכם מסרב להיגרר לנרטיב הזה, שזאת הצעה שנועדה להדיר מיעוטים. אני לא שם, אני חושב שבימים האחרונים הוכח שהנרטיב הזה מופרך, כי כאמור, גם חברי האופוזיציה של היום העלו ותמכו בדבר הזה. ולכן הוויכוח הוא ויכוח אמור להיות ענייני. הבעיה תהיה לא רק של חבר הכנסת ברכה, אלא של קדימה ושל עוד מפלגות מהימין הקיצוני. אבל אתה יודע, אני דבר אחד לא צריך להבין. זה תהיה רגע... בעיה של יש עתיד בכנסת הבאה. אני חייב להספיק את חודם. אני באמת לא צריכתי להבין איך הסיעה של מוחמד ברכה ובלד וחדש, שגם ככה לא היו חלק מהממשלה, איך הן פוגעות במשילות? אני לא, הסיעה של ברכה לא פוגעת במשילות, זה בדיוק העניין. אני מסרב. אז מי פוגע? מופזים יש למדלים שלו? מה שפוגע במשילות זה לא הסיעה הספציפית, בטח לא, ודאי לא הסיעה של ברכה. סיעת חדש נמצאת בכנסת על כל גלגוליה מאז קום המדינה. באופוזיציה תמיד, אנחנו נורא נאפשר לכם במשפט. לא סיעה ספציפית פוגעת, אלא אנחנו מדברים על עיקרון ועל שיטה. מה שפוגע במשילות, מה שעתיד לפגוע במשילות, זה סיעות קטנטנות שמקבלות ביותן לשון מוזניים פוטנציאליות, כוח פוליטי שהוא לא פרופורציונלי לגודל האמיתי שלהם. לא קשור לעשיות ערביות, לא קשור לחדש, לא קשור לסיעה ספציפית. אבל אתה לא תפתור את הבעיה הזאת. קשור לשיטה. אתה לא תפתור, כי למשל סיעה כמו ש"ס. כן. אתה מדבר עליה, בין היתר, נכון? כשאתה מדבר על זה, לא פרופורציונלי לכוח שלה. היא תוסיף לכהן בכנסת עם 10-11 מנדטים שלה, וההצעה הזו בעצם לא פותרת את הבעיה הזאת. ההצעה פותרת... אתה לא יוצר פה באמת שני גושים מאוד גדולים. אתה יודע מה, אם אתה רוצה אדרבה, בוא נגיד נעלה את אחוז החסימה ל-20%, נעשה פה שתי מפלגות, מקסימום 3 מפלגות, ונקיים פה דמוקרטיה כפי שאנחנו רגילים משנות ה-60 וה-70, אבל אנחנו לא באים לשם. ספי, יש כאן בעיה עקרונית. הבעיה היא כזאת, סף חסימה נמוך מדי, מעודד מפלגות קטנות לרוץ באופן ממש צר, לייצג ציבור צר, ולא לחפש שיתופי פעולה ומחנה משותף רחב יותר. אתה יודע מה, זה באמת מביא אותי, רגע, אני אתן לך, אני אפשר לך. בבקשה. שמעתי את ההצעה לסדר שהתקיימה בדיוק באותו יום בכנסת, אלעזר שטרן הופיע שם, שהוא חבר כנסת, חובש כיפה, דתי,
שחבר במפלגה לא דתית, לא יודע לקרוא לחילונית, אבל לכל הפחות לא דתית. והוא אומר, תראו אותנו, חופשי הכיפות הסרוגות. למה שחברי הכנסת הערבים לא יעשו אותו דבר? ישתלבו במפלגות גדולות, אחרות, ישפיעו מתוכן. מה רע בזה? תשמע, אם הכוונה היא לאלף את הערבים ולהפוך אותם לציונים, אז זו שאלה אחרת. למה ציונים? אי אפשר להיות חלק ממפלגה, מפלגת עבודה, מפלגת קדימה, מפלגת יש עתיד, אם אתה לא ציוני. לכן, אם זו הכוונה, אז באמת היו ניסיונות במשך 65 שנה, וכל הניסיונות האלה קשלו. אנחנו רוצים להגיע לכנסת עם הפנים שלנו, עם המצע שלנו, עם הדאגות שלנו, עם האג'נדה והסדר היום שלנו. בואו נעלה את הרמה של הדיון קצת. תודה. לא, אתה, לא, כי אנחנו עכשיו מבין כזה של וכחנות. מדינת ישראל, מבחינת ההרכב הסוציולוגי, היא מדינה של מיעוטים. זאת אומרת, אין תרבות שהיא דומיננטית באופן מוחלט. יש דתיים, יש חילונים, יש מזרחים, יש אשכנזים, יש ערבים, יש יהודים, יש פריפריה, יש מרכז. אתה יודע כמה שכבות אוכלוסי יש בארצות הברית? נכון, בסדר. זה טבעם של חברות מהגרים. לכן, הדווקא... ושם יש שתי מפלגות, וכולם זוכרים לייצור. ואתה חושב שהשיטה היא שם מצוינת? אני לא יודע, אבל היא בוודאי לא כל כך רע. כשנשיא של ארצות הברית נבחר בקולותיהם של 22-23 אחוז מהאוכלוסייה, כשדעות אינן יכולות להיכנס לקונגרס, אני חושב שהשיטה הישראלית היא שיטה טובה. ויכול להיות שצריך לעשות אי אלו תיקונים, אבל לא אחוז החסימה. אחוז החסימה זה מקום שאמור לייצג ולשקף את הספקטרום החברתי-פוליטי שקיים במדינת ישראל. ולבוא ולהציע לנו שני דברים. או להצטרף למפלגות הציוניות, וזה, אני חושב שזה... או להתאחד ביניכם. או להתאחד. אז למה לעשות שרירים על ערבים? שהיהודים יתאחדו, ואז לא צריך בחירות בכלל. לא, בוא, אתה יודע מה? היהודים הם, יש פלורליזם אצל היהודים, אבל אין פלורליזם אצל הערבים, יש דתיים וחילונים, לא, תקשיב, יש דתיים וחילונים אצל הערבים, יש גם דתיים וחילונים אצל היהודים, יש שמאל, יש ימין, יש מרכז, יש ליברליזם, יש סוציאליזם. אז בוא ננסה, בוא, חבר הכנסת ברקי, ננסה ביחד להרים את רמת הדיון. אני ארים את הכפפה, תן לי שנייה. תסכים איתי שארבעה חברי כנסת לבדם. מה אומרים בעצם? אומרים שהערבים הם מין זן מיוחד פוליטי, ואז רוצים לשים אותם בקופסה אחת, וזה דווקא סוג של טרנספר. לא, אני מדבר, ריאל פוליטיק לחלוטין. הרי מי בעל הדעה? תסכים איתי. בעל הדעה לא הופמן, בעל הדעה זה ליברמן. ליברמן רוצה טרנספר פיזי, והוא גם רוצה טרנספר פוליטי, מהאזרחות ומהייצוגיות. שאלה קטנה ותשתדל להשיב עליה בקצרה. תרשה לי להציג לך את התזה הבא. אתה מסכים איתי שארבעה חברי כנסת לבדם, השפעתם מועטה, גם שלושה וגם שניים לצורך העניין. כדי להשפיע, אתם צריכים לשתף פעולה כולכם, חברי הכנסת הערבים. אז מה רע שתתייצבו תחת מטריה אחת, אחרי שהכנסת תיבחר, כל אחד יפעל תחת האג'נדה הצרה שלו. מה רע בזה? למה שהיהודים לא יעשו אותו דבר? נו, באמת, תגיד לי, למה לא? מי אמר שאפשר להגיד? תשמע, אחוז החסימה של 4% זה בעצם לקבל... אגב. תקשיב. זה בעצם לקבל 35% של קולות הערבים. אתה יודע מה? ליכוד ביתנו עם 31 מנדטים לא הגיעו ל-35%. אני לקחתי 30% מהציבור שלי. אני חושב שזה אחוז נחמד, נחמד ביותר, שראוי לייצוג. היהודים עושים את זה במידה לא מועטה. אני חושב שפייגלין ונתניהו לא בדיוק נמצאים באותו מקום, וגם מרידור וחברי כנסת ודנון לצורך העניין בכנסת הקודמת, אבל בסדר, שיהיה זכות התגובה לך. לא, אני אומר, קודם כל, שוב, כל הצגת העניין של יהודים ערבים פשוט, סליחה שאני אומר את זה, פשוט לא רלוונטית לעניין. משום שגם מפלגות יהודיות וגם מפלגות ערביות היום, עם 2% חסימה, הן מפלגות שהיו אולי מעדיפות לרוץ כסקטורים קטנטנים ומצאו דרך לשתף פעולה ולהתאחד. השאלה היא איפה מאזנים את המערכת. השאלה היא לא אם בכלל, אני מניח, לא אם בכלל צריך אחוז חסימה. למה, תראה, אני מאוד פלו... תזהה את חוסר האיזון, רונן, ותטפל בו. אז אני אומר לך. אל תטפל בדבר הקל, מתחת לאור של הגזענות. לא, אז אני אומר... אל תשחק שם, זה לא בשבילך. כל פעם שאתה אומר גזענות יהודים ערבים, אני לא בדיון, משום שזה לא הדיון. זה לא בשבילך, אני אומר לך, אתה לא צריך להגיד. אני אומר, זה לא בשבילך. אתה נופל באותה משבצת שהיא לא בשביל הלכה, לא מבחינה רעיונית דמוקרטית ולא מבחינה מפלגתית. טוב, חברים, את הדיון הזה אתם תעשו להמשיך בוועדת החוקה של הכנסת. ויש שם מעניין. מוחמד ברכה, תודה רבה לך. רונן הופמן, תודה רבה גם לך. תודה רבה לך.